הילדים והנכדים כבר בבית הספר, מתפנה לנו זמן לעצמנו. מרים זהבי תעזור לנו עוד רגע לנצל אותו בחוכמה, אבל קודם, עד שהחזון של 25 תלמידים בכיתה יתממש, או במילים אחרות, עד שיגיע המשיח, בינתיים נאלצים ילדינו להצטופף לפעמים בכיתות של 40 ילדים ולמצוא שם את עצמם, וזה לא פשוט. שלום אודי. שלום. זה לא פשוט. מאוד לא פשוט. מאוד לא פשוט. כן. הבן שלי כשהוא היה בגנים הקטנים, הוא היה משהו כמו 25 ילדים על 4 מטפלות. ככל שזה התקדם, כמות הילדים עלתה, כמות המטפלות אולי ירדה, ואז כיתה, 40 תלמידים, מורה אחת, לכי תני תשומת לב לכולם. לא רק מורה. מפחיד. משימות. משימות. שיעורים. כן, צריך להיות מקובל. לשבת, להיות כן. הפסקות. כן. כן, מסובך. מפחיד. מאוד. את מי יותר? את ההורים. את ההורים. בעיקר את ההורים, כן. ילדים לרוב מתרגשים מאוד לקראת המעבר לכיתה א'. התרגשות טובה או התרגשות בדרך כלל חדש? כן, זה ילקוט חדש. בדיוק, זה ילקוט. אני וזה גדול, גם קלמר, אני גדול. וכן, ומתחילים לזהות קצת אותיות, ואם יש אחים גדולים אז מתלהבים להצטרף לאחים הגדולים. מה שאני מוצא בעבודה שלי זה שהחרדות ברובן הן חרדות של ההורים. שמשהו לא יסתדר. שהוא לא יסתדר, לא סומכים על המורים, לא סומכים על בית הספר. בדיוק מה שתיארת, מעבר לכיתה של 40 תלמידים, איך ישימו לב לילד שלי ולצרכים שלו. והחרדות האלו עוברות לילדים. כן. יש משהו שאפשר לעשות? יש הרבה דברים שאפשר לעשות. מה? בוודאי. אני כהורה, אם אני הורה לחוץ, מה זה ישנה לי? להירגע, לנשום עמוק. תירגעי. כן. מה אני יכולה לעשות כדי להרגיע את עצמי, וזה בטח משפיע גם על הילד? קודם כל אני חושב שצריך, הדבר הראשון זה לסמוך על הילד. לסמוך עליו שהוא יודע להסתדר, לסמוך עליו שהמעבר הזה, גם אם הוא מסובך ומורכב, הוא מעבר טבעי. אבל מה עם ילדים שלא יודעים להסתדר? לא כולם ילדים חברותיים. יש ביישנים יותר. אנחנו יכולים לעזור להם. קודם כל, ביישנות זה לא מחלה. ביישנות זה תכונה, שיכול להיות בו משהו חינני מאוד. זה בסדר גמור. במינון הנכון. כן, כן. אפשר להכין את הילד. בעצם כל הילדות היא מעבדה אחת גדולה של ניסיונות שאמורים להכין את האדם, להיות את הילד הקטן, כן? להיות אדם גדול וחברותי, בוגר וחברותי. זה משחקים עם חברים, וזה משחקים עם ההורים, וזה סיפורים לפני השינה עם דיונים ושיחות על התחושות והרגשות של הדמויות, שזה עוזר להם לפתח את המחשבה לגבי אחרים, ואת היכולת להבין סיטואציה חברתית. ברוב הפעמים זה קורה באופן מאוד מאוד טבעי. כן. אנחנו לא צריכים להתערב. במקרים שבהם זה מסתבך ויש לזה אינדיקציות, אז אנחנו נתערב. היום הילדים נכנסו למסגרות חדשות. מה עובר עליהם? עכשיו הם יושבים בכיתה, בגן. מה עובר על הילד בשיעור הראשון? שוב, אני הייתי עושה הפרדה בין הילד שמתפתח התפתחות נורמלית, הוא מתרגש והוא שמח והוא גם פוחד. יכול להיות שהוא קצת מבולבל ולא יודע מימינו ומשמאלו וצריך לעשות לו אוריינטציה, אבל לרוב יש לו תחושה של משהו חשוב שקורה. רוב הילדים מגיעים עם ציפייה מאוד גדולה להיכנס לכיתה א', ובעיקר אנחנו צריכים לאפשר להם את זה, לתת להם, גם לסמוך על עצמנו כהורים. זאת אומרת שאנחנו... כן, שעשינו את העבודה. עד עכשיו, שהכנו אותו לחיים. כן, שהכנו אותו לחיים, ושאנחנו בעצם מעבירים אותו לסמכות חדשה שאנחנו יכולים גם עליה לסמוך. שזו עוד בעיה שאנחנו רואים הרבה פעמים, שהורים לא נותנים קרדיט, כן, לא נותנים קרדיט, לא למערכת ולא למורה. אז איך אתה רוצה שהילד ירגיש ביטחון שהוא יושב שם? בדיוק, את זה אני אומר. כן, בדיוק. בוא נדבר על קשרים חברתיים. שמענו קודם את חברת הכנסת רונית, שצריך שתהיה אווירה חמה, ושצריך להרגיש קרבה, בגלל זה גם אני חושבת שצריך להוריד את כמות הילדים בכיתה. איך אפשר ללמד את הילד שלי? ליצור קשרים חברתיים. קודם כל, אנחנו לא עושים את זה בחופש הגדול שלפני בית הספר, אנחנו עושים את זה מהרגע שהוא נולד. איך? החל מהשנה, מסוף השנה הראשונה לחיים, הילד נהיה הרבה יותר חברותי. זאת אומרת, הוא מתחיל לחפש ילדים אחרים. אז מאוד חשוב לאפשר את זה, לאפשר משחקים
עם ילדים אחרים. מאוד חשוב... בלי לפחד מהחיידקים שלהם. החיידקים זה גם בסדר, זה מפתח את המערכת החיסונית. זה טוב, זה גם, זה חוסן. וחוסן זה דבר חשוב. עכשיו, אנחנו לדעתי מאוד ממעיטים בערכו של החוסן הנפשי, של היכולת של הילד להסתדר. וזה לא רק כיתה א', אחרי כיתה א' יש כיתה ב', כן. וכיתה ו', וכיתה ז', זה מעבר לחטיבת ביניים. ותיכון. וצבא, ואוניברסיטה, זה לא נגמר. אתה כתבת את הספר עין הפנימית. ספר לנו עליו, בתחום פסיכולוגית ילדים. כן, הספר עין הפנימית הוא גם קשור למה שדיברנו זה הרגע, מדבר על ההתפתחות של היכולת של הילד, אחר כך של המבוגר, לזהות נכון את העולם הפנימי שלו ואת העולם הפנימי של אחרים. בעצם לפתח סובייקטיביות, תפיסה סובייקטיבית של האחר ושל עצמי. זה עומד בבסיס של ההסתגלות החברתית. זאת אומרת, ילד שיש לו עין פנימית כזו, בעצם יודע להסתדר, יודע לקרוא נכון את המפה החברתית, גם אם זה מפה חברתית. זה בעצם ספר מדריך להורים? איך לגדל את הילד המושלם? יש בו, אין ילדים מושלמים, למה? שלי מושלם. לא כדאי. תקל לי עליו, שלא יהיה מושלם. זה לא טוב? יש לי 3 בנות חמודות שמחכות מחוץ לאולפן, עושות פה ברדק, רעש וזה, חמודות, מתוקות. זה לא טוב להלל את הילד? אתה מדהים, אתה מקסים, אתה הכי טוב, אני סומכת עליך, אין לי ספק שתסתדר, אני יודעת שיהיו לך מלא חברים, אני בטוחה שיהיה לך יום מדהים. לא טוב? כן ולא. כן, כשאת באמת בטוחה. כן, כשאת באמת מקרינה אמונה שלמה ביכולות שלו, אמונה שלמה בהסתגלות שלו. אני חושב שזה מתחיל להיות בעיה כשהילד פוחד. אני חושב שהילד באמת, אמרת, כל הילדים שמחים, לא כל הילדים שמחים בכניסה לכיתה, אני חושב ילדים שחרדים. אם אני אגיד לו, הכל יהיה בסדר, זה שטויות, אני בעצם שולל את מה שהוא מרגיש. את התיקוף של הרגש שלו. הוא מרגיש לא בסדר. אז זה בסדר שאתה פוחד. להפך, אני אדבר, אני אנסה לדבר איתו על הפחד, אני לא אגיד לו שהפחד לא בסדר, זה טבעי, גם אני פחדתי כשעליתי לכיתה א', ועוד בהרבה הזדמנויות אחרות, יצא לי לפחד, זה בסדר לפחד, זה בסדר. צריך לבטא את החששות ואת הרגשות, לא להתעלם מהם ולא לייפה אותם. לא להתעלם, לא להכחיש ולא לעשות מהם סיפור מאוד גדול מעבר למה שהם, כי אלו תחושות טבעיות, ואנחנו מלמדים את הילד להתמודד איתן. שזה הרעיון הוא שיהיה ילד מתמודד, ילד שזה גם משהו לא טוב, אז צריך הורים מושלמים, אוקיי? לא, גם הורים מושלמים לא, אז מה יהיה לי בעבודה שלי עם הורים מושלמים? צודק, תודה רבה לך. סוף החופש